דיבורים על ריבונות. מה זה אומר להיות ריבונית על עצמי? הבחירה בלהיות ריבון על עצמי הגיעה עם התעוררות רוחנית. ההתעוררות לפוטנציאל שאני, ההבנה שאני יוצרת את החיים שלי, ואני יכולה לבחור כל רגע נתון איך לנהל את החיים שלי. ההתעוררות הביאה איתה המון מודעות. מודעות ליכולות שלי, מודעות לתת המודע שלי, לתודעה שלי, שבעצם היא קרקע פוריה, ואני בוחרת מה לזרוע בקרקע הזאת. ההתעוררות היא גם במובן שאף אחד לא ידאג לי, ואם אני לא ידאג לעצמי, אז איפה אני שמה את הריבונות? איך אני יוצרת ריבונות בחיים שלי? קלטתי פתאום שאני על איזשהו אוטומט עושה כל מיני פעולות כמו להדליק טלוויזיה. אני מדליקה טלוויזיה ויש ערוצים קיימים. אני בוחרת מתוכם מה אני צופה. מיד התחלתי לשים לב שמה שמשודר בטלוויזיה בעצם לא אני בוחרת. הצעד הראשון היה מתוך קול פנימי ובאמת לעשות קאט לטלוויזיה. ומצאתי את עצמי פתאום עוברת תהליך גמילה. שקט התחיל לשרור פה בבית. הרגע הזה הזמין אותי למין התכנסות עם עצמי, וברגע הבא החלטתי שאני משנה הרגל בהרגל חדש. אז התחלתי לקרוא ספר שעמד בספרייה המון זמן ולא נגעתי בו. ובעצם התאהבתי ספציפית בספר הזה, וגם בקריאה. אחר כך התודעה כבר התחילה למשוך דברים חדשים, כמו פודקאסטים מעניינים, ומין גירוי חדש שלא היה קיים לפני כן. מדהים עוד פעם לגלות איך שום דבר לא במקרה בחיים האלה. כי כל מידע שנגעתי בו הוביל אותי לצעד הבא, להתפתחות הבאה. להיות ריבונית לעצמי זה לבחור את המזון שאני בוחרת לאכול. מה אני מכניסה לגוף שלי. אז האוטומט נמצא בסופרים, נמצא בכל חנות אפשרית. לפעמים גם דברים שמתויגים כבריאים. אבל מתי בדקתי מה נכון לי לגוף שלי? איך אני מזינה אותו? לבחור פחות אוכל תעשייתי, בכלל לא אוכל תעשייתי, ויותר להתקרב למזון מהטבע. הניקיון האנרגטי הזה במה שאנחנו מזינים את עצמנו, גם מבחינת המזון, האוכל, וגם מבחינת המידע ומה שהתודעה שלנו צורכת, וגם אגב מבחינת אנשים. להיות ריבונית לעצמי זה להבין שאם באוטומט שלי אני לא מרגישה טוב, או אני ביום שאני מדוכדכת בו, או כל דבר אחר רגשי, והפתרון בדרך כלל האוטומט הוא לקחת כדור, אפילו דברים מרוממים נפש כמו סמים חביבים. הבנתי כמה הטבע שלנו מעניק לנו את כל האפשרויות כדי להרגיש טוב יותר, כדי לעשות לעצמנו טוב יותר. אם זה תנועה, אם זה יוגה, אם זה נשימות, מדיטציה. זה לבחור בפעולות שהן ההפך מהאוטומט. זה לפעמים לצאת רק לשמש, לספוג את האנרגיה, רגע לראות את הים, רגע להיות בטבע, ללכת על האדמה, להרגיש את כפות הרגליים באדמה, שזה הכי בריא שיש בעולם. זה לעסוק ביצירה, זה לעסוק בנתינה, זה לעשות פעולות כאלו שיגרמו לי להרגיש טוב מבלי לקחת איזשהו כדור. אחד הדברים הכי חזקים שהענקתי לעצמי מתוך ההתעוררות ומתוך המסע הזה, זה להפסיק לעשן וויד. הוויד הוא חביב לליבי ותמיד עושה נעים, אבל משהו בתוכי התחיל לתת לי נורות אזהרה, שאני אולי בורחת מלהרגיש דברים, אולי אני באיזשהו הרגל על אוטומט, זה מה שאני רגילה, כי ככה אני הרגלתי את הגוף בעצם. הייתי בטוחה שאני לא יכולה להתרגש משום דבר בלי הוויד. הופתעתי לגלות מתוך התהליך הזה כמה שהחיים מרגשים. לפעמים אפילו התרגשות כזאת כאילו אני על פטריות הזיה. לשנות את ההרגל הזה גרם לי להכיר את עצמי מחדש. לרקוד בצורה אחרת, ליצור בצורה אחרת. משהו נפתח ביצירתיות, בשפע, אפילו בלעבור תהליך רגשי, בצורה הרבה יותר איכותית ונקייה. מסך עשן יורד ואני רואה בהיר יותר. כל שינוי קטן שאנחנו בוחרים לעשות, שהוא ההפך מהאוטומט, מביא אותנו לריבונות על עצמנו, לבחירה שאנחנו יוצרים את החיים שלנו. החיים לא קוראים לנו, אנחנו יוצרים את החיים.